בטח אתם מכירים את זה, כאבים בגוף, בשרירים, במפרקים, זה די נפוץ, ומסתבר שהרבה פעמים זה קורה בגלל דלקת, שיש מצב שאפשר להעביר אותה בקלות. בעבר לקחו קורקום, בהמשך זה היה קורקומין, והיום יש למדע פתרונות שלא היו קיימים בעבר, ואיתנו בנושא אמרית בן סירה, נטורופטית בחירה ויועצת לחברת נוטרידי. את הולכת לספר לנו על פריצת דרך של ממש בבריאות הטבעית. נכון, בוקר טוב, שמי אמרית. אמרית, שלום. אז כיף להיות פה איתכם הבוקר, ובאמת אנחנו מדברים על קורקומין. קורקומין זה החומר הפעיל שנמצא בקורקום. אלא שבשורש הזה שכולנו מכירים מהמטבח, יש רק 5% חומר פעיל, אנחנו בעצם רוצים קצת יותר. אז נשים יותר באורז, הכל בסדר. נדבר על זה תכף. אבל חשוב לדעת שהקורקומין הוא נוגד חמצון חזק מאוד, וגם נוגד דלקת חזק, מהחזקים ביותר בטבע. זה מעניין, כי כל המאכלים האלה שהם נורא, שיש להם צבענים חזקים, הם באמת, נכון? זה נכון. מכנה משותף להם, לכי לחמוציות, סלק, דברים כאלה, כל החזקים. נכון, מכילים הרבה מאוד נוגדי חמצון. לכן הם גם נוגדי דלקת, ולכן נחקרים מאוד, ובאמת במחקר מצאו שהוא עובד נגד תופעות של כאב, דלקות של מפרקים, דלקות של מערכת עיכול, מצבים דלקתיים של האור כמו פסוריאזיס, אקזמות וכן הלאה, אפילו מעכב תהליכי הזדקנות. עובד נגד דיכאון. בקיצור, מגוון רחב של מצבים רפואיים שאנחנו יכולים להתמודד איתם בקלות עם הקורקומין. אוקיי, הרי זה עבר מקורקום לקורקומין, זאת אומרת, זה כל הזמן מתקדם. מה השינוי? השינוי הוא כזה. הקורקום זה החומר שאנחנו מכירים, נכון? הצמח. אמרתי שיש בו אחוז נמוך יחסית של חומר פעיל, ויותר מזה, קשה לו מאוד לעבור את דופנות המעי. הוא לא נספג טוב. אז בעצם מה שהיה צריך לעשות זה לטפל בספיגה, ולכן במוצרים קודמים, הוסיפו לו פלפל שחור, פיפרין, שזה החומר הפעיל שם, שגירה את דופן המעי, וגרם לו לחדור פנימה לתוך מערכת, לדם וכן הלאה. אבל כשזה מגרה את דופן המעי, אז אנשים שיש להם מצבים דלקתיים במערכת העיכול, סבלו מהתוצאות של זה. אז כל מי שיש לו מחלה דלקתית, ומי שיש לו כאבים, וכן הלאה וכן הלאה, בעצם הרגיש מאוד מאוד לא נוח, והיה צריך לחשוב איך לפתור את הבעיה האחרת. כן. אז מה קרה שהצליחו להכניס את כל הסיפור הזה לטכנולוגיה ולכמוסות? יפה. אז פיתחו את המוצר הנפלא הזה, שנקרא נוטרי קורקומין של חברת נוטרידי. כל פעם מוסיפים לו שמות לקורקום. נוטרי קורקומין, קורקומינצ'יק, קורקומין... בסדר, גם צריך שם, כמו שאתה יודע. כן, קליט, שיהיה קליט. בדיוק. ושגם יסביר לנו מה בעצם קורה מבחינה טכנולוגית. אז קודם, מה היתרון של המוצר זה שיש בו 95% חומר פעיל, שזה יתרון מאוד גדול. בנוסף לזה, הוא נחתך בטכנולוגיית ננו. מה שאומר שהחלקיקים הם זהירים והם מגיעים ישר לתוך התאים, ובעצם עושים את הפעילות שלהם בתוך התא. ובנוסף, מיקרוקפסולציה. כן. ובנוסף, הטכנולוגיה הליפוזומלית, שמעבירה בעצם על ידי זה שכל יחידה קטנה כזאת, התרופה במעטפת שומנית, מעבירה אותו ישירות לתא, לאזור הפעילות. ללא, ואז הזמינות הביולוגית שלו היא מאוד מאוד גבוהה, היא 100%. הוא קיבל אוטובוס, בקיצור. הוא קיבל אוטובוס, משאית שלוקחת אותו לעבודה. מהו אישור פחמן 14? המוצר הנהדר הזה, נוטרי קורקומין, עבר בדיקה מעבדתית שנעשית במעבדה יהודית בחו"ל, שמטרתה לבדוק אם החומר הוא באמת אותנטי, הוא טבעי לחלוטין, הוא נקי משיירים ומחומרים סינתטיים, הוא לא רעיל לחלוטין, ובעצם מוכיח לנו שהוא גם בריא, גם בטוח, וגם הזמינות הביולוגית שלו מאוד גבוהה. למי מתאים להתחיל לצרוך? כמעט לכל בן אדם, תכלס. ברור שלאנשים מעל גיל 30, שכבר מתחילות כל מיני חריקות, או שבעומסים גבוהים. מעל איזה? מעל גיל 30. חריקות מתחילות מעל גיל 30? מה קורה? רגע, אתה הרבה בחדר כושר? לא כמו שאני צריך. שרירים? בסדר, לא אתה, אבל אני לא רוצה לדבר על אנשים שחוזרים מתקופות ארוכות של מילואים, ויש עומסים גבוהים על הגוף, כן? כן. או תזונה לקויה שגורמת לבעיות דלקתיות של מערכת עיכול. בקיצור, בקליניקה אני ממליצה לכל המטופלים שלי שסובלים מבעיות דלקתיות, או במערכת נשימה, או במערכת העיכול, או במפרקים, או בעור, או שהם חולים אונקולוגיים שצריכים תמיכה במהלך הטיפולים שלהם. הוכח לאחרונה, במחקרים האחרונים, שהוא מעכב תהליכי הזדקנות מואצת. אז תכלס, אני יותר מבוגרת, אבל כולנו רוצים להימנע מהזדקנות מואצת, וכל מה שמשתנה. מואצת בטח שלא. האם מומלץ להשתמש בו גם כמנע, או שרק באמת מי שמתחיל להרגיש דלקות, מפרקים וכו'? תראי, לא הייתי נותנת אותו לילדה בת 12, כן? אבל כשאנחנו מתבגרים, אנחנו מתחילים להרגיש איזושהי נוחות קטנה, וכל התופעות שדיברנו עליהן,
אני חושבת שכדאי להתחיל, גם אם במינונים בהתחלה... רגע, את אומרת כל התופעות, אז אנשים יחשבו שאם מסמנים וי על כל מה שאת אומרת, אז צורכים. לא, את אומרת, אם מרגישים משהו מהתופעות. משהו, בוודאי, בוודאי שמשהו מהתופעות. אנחנו מעוניינים לצרוך נוטרי קורקומין כדי לעכב תהליכי הזדקנות, לטפל בכל מגוון התופעות הדלקתיות שדיברנו עליהן, ואפילו לשפר את מראה העור שלנו. איך צורכים אותו? צורכים, ההמלצות בדרך כלל למוצר הם בין קפסולה 1 ל-2, כמובן הם מטופלים בקליניקה שבאים כבר עם איזושהי בעיה פעילה, אני אמליץ מינון גבוה יותר. שוב, אם אנחנו כבר סובלים מכאבים, אז ניקח 3 קפסולות ביום. 3 ביום? 1 בוקר, 1 זה עושה משהו למערכת העיכול? זה מטפל בבעיות דלקתיות במערכת העיכול. זה לא גורם עצירויות וכדומה כמו חלק מתכשירי הברזל? ממש, ממש, ממש לא. כמו שהתבלין לא יגרום לנו, אז בוודאי, גם בריכוז הגבוה, להפך, הוא יעזור לשפר את העיכול שלנו. צורכים עם אוכל? בוודאי. או שאפשר גם בלי אוכל? אפשר עם אוכל, אפשר בלי אוכל, אין מגבלה מיוחדת. ובאמת, יש כאן מוצר שהוא לא סתם בשורה שיווקית, הוא באמת גם לא ממסמס ומסתיר תסמינים, אלא באמת מרפא מהשורש. אני חושבת שזאת הבשורה הגדולה שפר את הראייה? תראה, הוא נוגד חמצון חזק, אבל יש עוד כמה שעובדים גם על ראייה. וגזר עובד על ראייה באמת? אולי את מכירה? בוודאי. באמת? את הקרוטן חשוב לנו גם לעצב הראייה, לשימור עצב הראייה. אבל זה עושה עיניים כחולות כמו המיתוס? פחות. פחות איזה מיתוס המצאת הרגע? זה מיתוס שרץ, תאמיני לי, בעולם המיתוסים. אוקיי. הצלחת לקרוא? את הגדול. מה זה ליפוזומלי? ליפוזומלי זו הטכנולוגיה שבה השתמשו במוצר, שזו המעטפת השומנית שעוטפת את היחידות הקטנות האלה, מעבירה אותו בבטחה, אותה משאית שדיברנו עליה, מעבירה אותו בבטחה דרך דופן נקי, קרום מטע, וממש לתוך אתר הפעילות בתאים. עומרית, תודה רבה, בריאות. תודה רבה לכם, ובריאות. תודה.